מיוחד בסוכה? על מי אתה עובד? אין לנו תקציב. אוקיי. והיום בחדשות אנחנו עוברים מיד לכתבת התחקיר על שבט העוני שכתב כתבנו דניאל נוקראי. תודה לך. כולנו מכירים אותו, שבט צמא אדם שבראשו אטילה. אבל מה באמת אנחנו יודעים עליו? מקורו של שבט העוני הוא בקרבת סין הרחוקה, מרחק של אלפי קילומטרים ממקומנו. לאחר בניית החומה הסינית האדירה היגרו שבטי העונים לכיוון אירופה. העונים תקפו כל שבט שנקרא בדרכם, וכאשר הגיעו לגבולות האימפריה, נסוגו השבטים השונים באזור לשטחי האימפריה, מה שהתחיל את מפלתה. עתה הצבא העוני צועד במישורים סמוך לשלון, כאשר למולו הצבא המאוחד בראשות האתיס. עתה נעבור לכתבנו בשטח שמסקר את הקרב בשלון. תודה דניאל. תהפוך את הכובע! מאחוריי נמצא שדה הקרב אשר נמצא במישורים הפתוחים ליד שלון. הקרב בין העונים בראשות אטילה לצבא המאוחד בראשות האתיוס נפצח עקב כך שהעונים ברוב חוצפתם הטילו מצור על ערינו היפיפייה פריז ועל העיר אור אילן. עתה מתרחש מאחוריי הקרב בין שני צבאות הענק. ואיזה פלא! נראה שצבא העונים הבלתי מובס נסוג ואף מפסיד. האתיוס מנצח, העונים מפסידים! העונים לא מפסידות! ועכשיו להפסקת האייפון 6 בפריז! אכן, תמונות קשות. אוי, תעמוד כבר! לצערנו הרב, האולפן האהוב שלנו נחרב כליל בגלל המלחמה, כפי שאתם רואים.